ממשיכים בסיור שלנו ברחבי הארץ, נעצרים עכשיו בנשר, וכנראה, אין מה לעשות, כנראה יש משהו בערי הפריפריה שמעודד אנשים לקום ולתרום למען הסביבה. רפאל קבסה עם המתאגרף לשעבר שכיום מאמן בנשר, אלופי עולם באגרוף. הסיפור הבא יכול להפוך בקלות לסרט מצליח בהוליווד. בחור שהיה בעברו מאמן אגרוף וסובל ממחלת כליות קשה, מחפש נערים צעירים ומאמן אותם באמצע הרחוב. עכשיו אתה מתחיל מפה. פגישה אקראית עם עובדת עירייה הפך להסכם כי המאמן ימשיך לאסוף נערים משוטטים ובתמורה יהיה לו היכן לאמן. כשאני התחלתי בהתנדבות ולא הייתי בטוח מה זה ייתן לי. ומפה יוצא. לנו יש עכשיו יותר מ-40 איש, אנחנו עובדים בכמה משמרות. הכל התחיל מבן אדם אחד או שתיים. אנשים כמו איציק וולדימיר זה תרופה הכי טובה לכל הבעיות של החברה שלנו. שמעתי שיש פה מאמן, אז התחלתי לתאגרף וראיתי שזה ממש העלה לי באיכות החיים, זה העלה לי את יכולת הריכוז. אני לא זוכר את הציונים שלי כל כך טובים מאז שהתחלתי להתאגרף. איציק שמאמן ילדים בגילאי 11 עד 17 מתנה את הקבלה בכך שהנערים המשוטטים יהפכו קודם כל לאזרחים טובים, ומהר מאוד המתנ"ס הקטן בנשר הפך לפס ייצור לגביעים מדליות וייצוג הולם למדינת ישראל. מתאגרף כל אחד יכול להיות, אבל בן אדם טוב זה קודם כל הכי חשוב בחיים, כי סתם להיות מתאגרף זה לא ייתן הרבה, אם אתה לא יודע להתנהג. הם לא אנשים שמסתובבים ברחובות, מתעסקים בסמים, שתייה ואלימות. ושנית, רוב החבר'ה פה מתכוננים לצה"ל, יש לי אפס השתמטות. זו מסגרת הכנה קרבית מעולה בשביל כל בחור שרוצה להגיע לסיירת קרבית. זו הרגשה של סיפוק וגאווה גדולה, לעמוד על הסטנד של המקום הראשון, השני, זה לראות את הדגל מונף. וככה, עם הרבה מדליות בארון אבל כמעט ללא תקציב או יחסי ציבור, איציק ממשיך בין טיפולי הדיאליזה בשינוי עתידם של בני נוער בנשר. היום הדבר הזה נותן לי להיאחז בחיים טובים ובריאים, ואני לא חושב על המחלה, אני חושב על העשייה שלי כאן, וזה אולי מחזיק אותי בחיים.